שלום שוקי, מה שלומך היום? מה להגיד לך, אח הגדול? אני לא מרגיש את עצמי בזמן האחרון. אתה נתת לי לבחור בין תוכניות נופש בחו"ל, לארץ. אתה יודע, אני אוהב את אילת, אוהב את הבחורות היפות שלה, אוהב את האיימקס, את הטיילת. איך אני אגיע עם הנמר לחו"ל? אילת, רק אילת. טוב שוקי, אני אשקול את הבקשה שלך. תקרא בבקשה לנורית לחדר. שלום נורית, מה שלומך? בסדר, תודה אח הגדול, איזה כיף לי להיות פה בחדר, מה שלומך אתה? תראי נורית, אני עומד להעמיד אותך בפני בחירה לא פשוטה. שוקי מאוד מעוניין ביחידת הנופש באילת שלו. את יודעת יותר מכולם כמה קשה לו בלי זה, וכמה הוא לא אותו בן אדם. כפי שאת יודעת, כל דיירי הבית מקבלים שיחת טלפון אחת בעוד יומיים לבני המשפחה. את תאלצי לבחור, האם להביא לשוקי את יחידת הנופש ולוותר על השיחה, או להשאיר את שוקי כפי שהוא. בחירה שלך. וואו, מה אני אגיד לך? אני כל כך מתגעגעת לדבר עם רעות. וואו, אני צריכה לדעת מה עם התוכניות לחתונה. איזה באסה. וואו. נורית, אנא ממך שקלי את הבחירה בכובד ראש. לילה טוב נורית. לילה טוב, תודה. אבירה. בואי שנייה. הגיע הזמן שתקבלי משימה ממני. מה זה? מי זה? די, נמאס כבר מנורית ושוקי. הגיע הזמן שמישהו יתנקם בהם. מה קרה? כולה נסיעה לאילת. אני תקוע באקווריום הזה כבר חודשיים. את רואה אותי מתלונן? לא, אתה דג מאוד מרשים. די חביבה, את גורמת לי להסמיק. טוב, משימת חסינות על הפרק. אם את מצליחה לגרום לנורית לא לוותר על השיחה לבת שלה, רעות, וגורמת לשוקי לא לקבל נסיעה, את מקבלת ממני חסינות. מה זה? עם מי את מדברת? אתה, מה אתה מסתכל? ברור לך שגם אתה משתתף בכל העניין הזה. אתה וחביבונת ביחד אחראים על המשימה הזאת, שלא תעז לתת לזה להתפוצץ. תשמע חמודי, לא נעים לנו להסתכסך עם המחותנים שלנו ערב החתונה. שייסעו לאילת, שיבלו. מה אתה רוצה ממני עכשיו? יאללה, כולם מתחתנים. אני כבר חודשיים מנסה לצאת מפה ואני לא מוכן שהשוקי שובי דובי הזה יטוס לי לאילת. אתם תשתפו פעולה. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you, 'cause you're there for me too. אוקיי, אנחנו נמצאים פה בבית חולים אסף הרופא עם הרופא אסף ואסף הרופא. ספרו לי קצת על הפגיעה. הגיעה לנו בחורה עם מקרה מאוד לא קל. כל התקופה שלי שאני רופא לא ראיתי כזאת פגיעה קשה.
הפגיעה הייתה פגיעת ראש, ומיד הבנו שזה פגיעה פנים-מוחית המכונה דיסקלקוליה. ומכאן סרג'ו ימשיך. תראי, אני קיבלתי את הדיאגנוזה של אסף הרופא, אבל אני לא הוסמכתי, ולכן אני החלטתי לבדוק אזורים לגמרי שונים. אני שמתי לב שבאזור הבטן יש לה פגיעה רצינית, יותר באזור הכללי, הנקרא האזור הטבורי, המכונה